גם גנגשמינג ממש טוב, וגם רונין יודע לכתוב, וואלה רונין יודע לכתוב. תודה רבה לירן, יא גבר, מה איתך רונן? ראיתי שגס משובר שורות התאסלם בלייב. מה? איזה באסה אחי, אני מה זה אוהב את השחקן הזה. אני מודיע לכם. אשכרה. אנחנו ממשיכים בכל הכוח. למה אל תראה? התחלה אורה, צ'ט, התחלה אורה. אני עזרתי? למה? מה רע? היסוד הראשון של למה? מה כבר יכול להיות שט? הנחישות. אמרתי כבר מזמן, לא צריך פה אף אחד. כולם פה נחשים אז לא יהיה ביחד. חלק גם אכלו לי פה מהצלחת. כשהם סבו ניסו לדפוק אותי בתחת. כאילו לפרגן עולה פה כסף, אם ההייטרים היו קלפים היה לי כבר רצף. הם עוקבים אחרי המספרים שלי כמו רואה חשבון, בתכלס שאני רואה אותם, אני רואה את צונה לא משלם להם, הם עובדים בהתנדבות, אני כמו איציק ראובן. אוי נקש. מקש 128, $5. רנן קיבל שיש התפתחות. צבא הניסים הקדוש בלם את המתקפה של רסר המשמעת. מה אני שומע? הוא פתח בפיגוע ראווה כמו מגדלי התאומים, רק שבמקום מגדלי התאומים נכנסו עם המטוסים בתחת של מאיפו. וואט דה פאק, וואט דה לא פאק. להתעסק איתנו, איתן ניסים ניסים, איתן ניסים ניסים ניסים, איתן איתן איתן. וואט דה פאק, אחי, תודה לתרומה נקש, תודה גם לשאוליניו. למה כוסים של דושי? מה הוא עשה לכם? כאילו, למה שלא תבוא דושי? וואט דה פאק? זה לא כי אתה שחור, עוד הפעם אתה מחפש, אם היה לך כישרון. נרף, תודה על $7, אחי, רואי, נותן לך שתי אופציות של גמרים. נרף 2006, $6.90. זה לא יכול להיות, כי הם בברקט נפגשים ארגנטינה נותן לך שתי ופורטוגל. אופציות של גמרים, מה אתה חושב הייתי ארגנטינה בין הסתם נגד מעדיף פורטוגל, ארגנטינה מי פורטוגל, זה תנצח, הכי או ספרד מעניין. ארגנטינה מי תנצח. וואלה, אני לא יודע, אחי. את האמת שארגנטינה משחקים ממש טוב. צריך לראות עוד משחק של פורטוגל כדי, באמת, הנה זה היום, כאילו, כדי לדעת עד כמה הם טובים. ספרד ארגנטינה, אני חושב שארגנטינה תנצח את ספרד, אתה יודע, ארגנטינה לא פריירים. יש להם מין איזה טים פליי כזה טוב לארגנטינה. סלס עם השם שלך. הוא יודע על מי זה אבל? אחלה, הוא יודע להיות הנבל, אני מת על זה. אני שאתה, אתם חושבים שאני מנסה להיות הנבל, כאילו? מת על זה שהוא כאילו... אני הנבל ולא ידעתי, כאילו? הנבל, בקטע טוב אני אומר את זה, אבל רק דבר אחד יש לי להגיד, שכאילו, מה שהוא אומר פה, הוא די עשה לי... מה כאילו, כן? איפה אני נבל? מה עשיתי, אחי? מבינים? במי פגעתי? כאילו, היה לי צפיות, אז הוא היה אחלה נחמד אליי, ירד לי הצפיות, שאתה, הוא מדבר עליי? כאילו, היה לי צפיות, אז הוא היה אחלה נחמד אליי, ירד לי הצפיות, אז הוא פשוט התחיל לקלל אותי, ואמר לי שאני לא אחזור ל1,000 צופים, ושאני... אמרתי מתישהו דבר כזה מזעזע שהוא לא יחזור ל1,000 צופים? אני חושב שהוא מדבר על מישהו אחר, אני בחיים לא אמרתי את זה. ככה פתאום, בסתם, מילה אחת רעה לא אמרתי עליו. וואלה, נשבע, אחי, אני מאוד מקווה שהוא לא מדבר עליי, כאילו, בחיים לא אמרתי דבר כזה, כאילו. אז לא פלא. אתה באמת שחור? הוא לא דיבר עליי, לא, וטרוקס, אל תגיד את זה, אני יודע בדיוק מה אמרתי, אני בחיים לא אגיד משהו שדברים חולנים כמו דושי בחיים לא יחזור ל1,000 צופים, בחיים לא יצא לי דבר, גם אם אני אהיה מסומם, אחי, במלא סמים אני לא אגיד דבר כזה. תקשר אליו, לא תקשר אליו בלייב. זה יצא מחפש תוכן על חשבונו. אז לא פלא אתה חרא. עם השם שלך אסלה? מי זה? עם השם שלך... לך אחורה? אין, צ'אט, לא יודע למי הוא. בסתם. אז הוא פשוט כאילו... מבינים? הוא נראה לי קרא צ'אט. בוא נראה שנייה, אבל מה כותבים לו בצ'אט? הנבל, אני מת על זה שהוא כאילו... תמשיך, מה הקודם, הוא אמר שהוא ישבור אותך בארפי, הוא עברן אחרי לדבר פתאום, אתה מפחד אז אתה לא מגיב. הנבל, בקטע טוב אני אומר אני את קורא את זה, הצ'אט שלו שנייה. אבל רק חמוד. דבר אחד יש לי להגיד, שכאילו מה שהוא אומר פה, הוא די עשה לי כאילו. מה שהוא אומר פה, זה די יצא לי? לא הבנתי. אתם מבינים? הוא גם בלה רוק בדיוק. עשה לי כאילו. אתם מבינים? על מה הוא מדבר, אחי? מה שהוא עושה פה הוא די עשה לי... הוא חושב שאני כאילו... מה? אחי, איך אני מגיע למצבים שאנשים לא מעכלים אותי נכון, שבאמת הכוונות שלי היו לפחות... גם בחיים לא אמרתי דבר כזה, אחי. אבל רק דבר אחד יש לי להגיד, שכאילו מה שהוא אומר פה, הוא די עשה לי כאילו. הוא די, רגע, די מה? להגיד, שכאילו מה שהוא אומר פה, הוא די עשה לי כאילו. הוא די יצא או עשה? אורסה, תודה לעוקב. הוא די עשה לי? אחי, מתי עשיתי לו רוסט, אחי? וואלה, איזה הזיה, אחי, באמת. כאילו.
אתם מבינים? כאילו, היה לי צפיות, אז הוא היה אחלה נחמד אליי, גם עכשיו יש לך צפיות, אחי. ירד לי הצפיות, אז הוא פשוט התחיל לקלל אותי, והוא אמר לי שאני לא אחזור ל1,000 צופים, ושאני מה... יכול להיות שפה הוא סתם אומר, כאילו, שהוא ממציא משהו עליי? בסתם. וואלה, אני מתלבט אם אתה באמת טיפש או שאתה רוצה צ'טרים. מה הכוונה, אוריה? לא, באמת אני לא מבין, כי אני אוהב את דושים מאוד, אחי. בחיים שלי לא אמרתי דבר כזה צר עין שהוא לא יחזור ל1,000 צופים. בחיים שלי כאילו לא זה. אני כן חושב שהוא ספציפית ופרנזי הם קצת לוקחים השראה too much מחול, אבל זה הדבר היחיד שליטרלי אמרתי עליו, כאילו. אף פעם לא ברמה של, לא יודע, משהו מגעיל כזה להגיד. אני מדבר על זה שלא הצלחת לשמוע מה הוא אומר. לא, כי הוא אומר את זה לא כזה ברור, אחי, מה אתה רוצה? לא אמרתי עליו. אוהב אותך אבל נעלב כי צופים שלא אמרו לו, אז הצופים שלו עובדים עליו, אחי. באמת שחור, הוא לא דיבר עליי, לאט החרה מדבר עליי רק בסלץ עם השם שלך אסלה, אז לא פלא את החרה. עם השם שלך אסלה? מי זה? אני לא רוצה להתקשר אליו בלייב צ'אט, זה לא מכבד. כאילו לחפש תוכן על חשבון הזה שהוא לא רוצה. $6. תודה רבה, רס"ר. שלום טוואי רונן רובין. הוא גם עקף אותו בתרומות, נותר 6, לא 5. מפקד סנטקום אמריקאי. וואו, הסנטקום אנו האמריקאי. מכריזים את הצטרפותנו למלחמה נגד צבא ניסים. ואנו מכריזים שביצענו תקיפות על ביתו של נקש, שהוביל לחיסול משפחתו על דיבור הנבואה של מלכה. אני לא מאמין, המשפחה של נקש מתה, אחי, איזה ביזוי. מאיה. פונט. בזמן שצבא הרסה מתכונן למתקפת סבתון. אנחנו מכריזים על, מה זה? שביצענו תקיפות על בית של נקש שהוביל לחיסול משפחתו על דיבור הנגוע על המלכה מאיה פונט בזמן שצבא הרסה מתכונן למתקפת סבתון, אני מת. מדבר עליי רגשית ובסוף קורא אני מת. בחברה שלי בגדה בחברה שלי מנחוס. אסלנוב, אסלנוב, אוקיי, וואלה זה טוב. חברה שלך עזבה אותך והסברה לכוס. חזק. אתה המונגס, האמת מה זה בא לי המונגס? אתם יודעים, הרבה זמן לא היה. רונן, אין לי בית, אני יכול לבוא לישון אצלך. נקש 128, $5. רונן, אין לי בית. אתה מוזמן לבוא לישון אצל איתן ניסים בהוסטל, אחי. אני בטוח שהוא יעריך את המפקד של הצבא שלו. תודה, נקש. בניתי לה קריירה ומה לא עשיתי. לסחוב אותה עלה לי בענק ותאמינו זה קשה. היא שוקלת כמו טנק, אני לא יורד נמוך כי אותי זה לא מניע. אני גם אף פעם לא אקח מה שאף פעם לא הגיע. הגלים אותי סוחפים נבי כמו לוויתן הקמן במים עמוקים, הם קוראים לי משוגע, כל יום קטלות כמו ונדם, אני תמיד הכי ישר, חושף גם את דניאל אמרה מפעיל נולות באש, חונק אותו איתם. הבן אדם האחרון שהייתי מכניס לדיס, הבן אדם הזה מפחיד לי את הפנים. אותו איתם, אם יש חוק איסור פרסום אז אל פרסם יא מטומטם. הצפיות רק מדברות, אז פותחים על רונן ג'י, הם שורפים בלהביו, לא יודעים אני חליסי, אז כבר לא בא לדבר על כל מה שחסר, הכסף אותם ממכר, איפה שאין היגיון אין בכלל כישרון, הכוח אותי לא משקר. אגב, לא אכפת להם אם יבוא איזה... אותי כמו ביבי, זה אולי נשמע דומה, אבל קוראים לי רונן ג'י. אבל אני לא פודל, אני לא מוכן להתאתרג, ולכן צריך להפיל אותי לכל דרך. אמא בוא יפתחי את החדשות. לא מקווה אתה חושב גם בפורטוגל, אני מקווה מאוד שהם ינצחו איזה 2-3-0 שרונלדו יבקיע לפחות אחד. אתם חושבים שבאמת מפריע לרונלדו שהוא בינתיים עם 0? כאילו אם הוא יסיים את המשחק הזה בלי גולים, אתם חושבים שהוא חושב על זה שהוא כאילו איזה זין כאילו כי מסי מפקיע והוא לא מפקיע? אתם באמת חושבים שזה מפריע לו, כן? בן שלי האוטיסט אלשין גרם לי לצרות. אני לא מכיר מספיק את הסיפורים, צ'אט, אני לא מספיק מכיר את הסיפורים, אבל בשביל כאילו להבין כל מילה ומילה, אבל אחלה ביט, אחלה, כאילו מבחינת שיר, ממש טוב, כאילו. גם קליט. כמו ביבי רונן ג'י זה חזק. תפסתי צבא וסבתא שלי, אנחנו צריכים להתגייס לנו, ואמא לי זה חזק. לא לשקר, זה לא משהו עם המטרה של השיר אודיסי 89 מילימטר.
ופתאום הפך לישו, איך נתנו לו לדבר, הוא בעצמו לא יודע מי הוא, הם סילפו כל משפט, אבל הבנתי בגדול, הכתבה לא הייתה קורית אם זה היה במונופול, פאק הכל פאק ההיסטוריה, הם כולם פה יוטיוברים מזיינים קטינות, הם לא מאמינים. נקש שיבות רובה, תודה נקש. נקש 128, אוי, $5, נקש, כן. קבל סקופ, שרדתי בזכות הבטן הענקית של האדון שלי. אני מת. צבא הניסים חזק מתמיד ולא יסס להפיץ מספרים. כרגע אנחנו נתכונן לסבתון, תהיה מוכן. איתן ניסים ניסים, איתן איתן ניסים ניסים ניסים, איתן ניסים ניסים, איתן ניגר. תודה על התרומה, תהיה בריא אחי, באמת, תהיה בריא. תהיה בריא אחי. עוד דפק יש בו צופה קוראים לו הנכד של רונן ג'י. אין לי ילד אפילו, איך יש לי נכד? הוא לא יכול לעצור רגע, הוא אוהב לתת גז ולא לעצור רגע. הוא לא עוצר. אתם יודעים מה יכול להיות חזק להתחיל את השיר הבא או את הדיס הבא? בקטע שדושי אומר תעצור רגע, ואז אני כזה עוצר, יוצא מהרכב יש קאצין, ואז אני עובר בכל יוטיוב ומביא בכאפות ככה. עם כאפות. כמו המים הזה של הכאפות, מכירים? לתת גז ולא לעצור רגע. כזה עוצר. הוא חזק מהם כל כך, זו הזדמנות של פס. זה לא עליי הקטינות, זה לא עליי, סתמו את הפה כבר. מזמין אותם לאיש של רונן ופותח את הגז, זה לא סדום לו. הוא חייב לשמוע הכל מחדש, אני מת. רגע. כמו לא יודע מי הוא, הם סילפו כל משפט, אבל הבנתי בגדול, הכתבה לא הייתה קורית אם זה היה במונופול, פאק הכל פאק ההיסטוריה. אני חשב, משהו פה, הוא דיבר על קטינות ואז על האיש של וואט? כולם פה פדופילים, יוטיוברים מזיינים קטינות, הם לא מאמינים לי, הפיתוי חזק מהם כל כך, זו הזדמנות של פז מזמין אותם לאיש של רונן ופותח את הגז. אני חייב להבין למה הוא התכוון במקום. אתם חושבים שיש מישהו שלא הבין כאילו איזה גז? הנה הוא לא הבין. מכין לי רשימת חיסול, אגמור כמו דודו טופז, את הבריאות שלי לקחו לי, הקינה אותה מורגת. הוא לא נראה לי רע דת'נוט. הכל רשום לי במחברת. שהוא כן רע דת'נוט. זה קירה. הוא כן יודע מי זה. יפה. פה לי בפה זה ייגמר לא יפה, אני לא צם בכיפור כצלי אין מחילה, עבדתי, ישבתי, השקעתי עשור בזמן שהם כל זונות מתחתנים לפרוטה, יבוא היום ותגיד לי רונן טעיתי. אני מבקש רק סליחה אבל בינתיים שי ותרגיע, אני מגיע. לקחת לך כל אגורה. אז הופך את זה לאישי, אתה לא רודף צדק אחי. זה עודף? א' רודף רונן, ב' רודף קלאוד, ג' צר עין בטוח, קיצונים בעולם אחי. With the mob, with the mob, with the mob, with the mob, with the pellet, with the pellet, with the mob, with the mob, with the mob.